אלו לי מלא בהצלחה. אני בטוחה שיהיה לך מהמם וזה קטן עלייך, אני שרופה עלייך. ויש לך מסלול לא קל, אבל זה משהו שמאוד רצית ואת תותחית, ואני בטוחה שאת תצליחי בו ותהיה הכי טובה שיש. וגם אם קשה, אל תשכחי שיש לך אותנו פה בבית, וכולנו פה נורא אוהבים אותך, ואת תמיד יכולה להישען עלינו ולהתקשר, ואנחנו זמינים אלייך ופה בשבילך בשביל כל דבר. אוהבת אותך יותר מדי. אלה, יפה שלי. יואו, סוף סוף את מתגייסת, איזה כיף. אני מאחלת לך מלא בהצלחה. הולך להיות לך מושלם, אני בטוחה שיעופו עלייך ויאהבו אותך, ותהיה ילדה מהממת והמצחיקה והכיפית שאת, ואנשים יעופו עלייך ברמות. אני אוהבת אותך מלא בהצלחה, ואני פה בשבילך כל דבר שאת צריכה, וקחי את זה בקליל, תזכרי שהכל משתנה כל הזמן, וגם אם מתחיל קשה, בסוף יהיה טוב, ויהיה לך מושלם, ואני בטוחה שכולם תאהבו בך. אוהבת אותך. אלא גיוס קל, את תהיה הכי טובה מכולם, ויהיה לך הכי כיף בעולם, ואני באמת מאמינה בך, ותמיד פה בשבילך לשמוע הכל, וכל דבר שאת צריכה תדעת שאת יכולה לפנות אליי תמיד. אני באמת יודעת שיהיה לך הכי כיף בעולם, כי את הילדה הכי חברותית ומושלמת שיש, ויש לך גם התפקיד הכי נדיר בצה"ל, אז אני אוהבת אותך. אלושי יפה שלי, אני מאחלת לך מלא בהצלחה בגיוס, אני בטוחה שאת תעברי את זה הכי בקלות שיש, והכל הצגה, ובאמת תזכרי שכאילו זה חוויה, וגם לי היה קשה בהתחלה, וככה זה לכולם, והנה תראי אותי פה היום עם המפקד שלי בביג, כאילו, אז כן, וזהו, בהצלחה חיים שלי, ואני אוהבת אותך מלא. לאלה, שיהיה לך גיוס נעים ובהצלחה, את תכירי מלא חברות, כי את בן אדם טוב ומוצלח ויפה. אמן שרק תצליחי ותהני, וניפגש בסופ"שים ואל תשכחי אותי. וזהו. אז יפה שלי, המון בהצלחה בגיוס. אני בטוחה שאת תעברי את זה ותהיי הכי טובה בעולם. יש לך תפקיד שהוא נדיר ואת בשריון, וזה וואו. אנשים נדירים. וגם אם יהיו יציאות שהן פחות טובות או פחות כיף, אני בטוחה שאת תמצאי את עצמך, כי אני מכירה אותך, ואת נדירה, וכולם תמיד אוהבים להיות בחברתך, ואני שרופה עלייך, ואני פה תמיד לכל דבר, לכל שאלה, כי כן עברתי קצת, וגם בשריון, אבל באמת אנשים נדירים, ויהיה לך טוב, והמון בהצלחה. גם יאללה. ללולי שלנו, מתוקה, אנחנו גאות בך, ואת קיבלת את התפקיד הכי מטורף בצבא, ואת תהיי נדירה, ואת תהיי מדריכה, סליחה שאחותך שומעת, המדריכה הכי שווה בצבא. אני אומרת לך, כל יום ספרו לעוזי, אתם יודעים עליו, כל יום ספרו לעוז כמה החברה שלו שווה וחכמה, ויהיה לך טוב בלימודים, ובאמת, כאילו, אלא יהיה לך הכי טוב בעולם, כי את הכי טובה בעולם, וכל מקום שאני מגיעה אליו, אוהבים אליי, כאילו אוהבים אותך, באמת חיים שלי, אני רק מקווה שתתקשר אליי בשעותש, וזהו, אני מאחלת לך רק מלא בהצלחה, חיים שלי, חולות עלייך. אוהבת אותך. ביי לולי. לי, חיים שלי שמתי פילטר כי גדל לי פחות שקולה, גם אני יכולה להעמיד בבסיס, אבל אני מאחלת לך מלא בהצלחה, אני שרופה עלייך, בהצלחה בגיוס. אני בטוחה שיהיה לך מדהים, ואת ילדה מדהימה והכי חברותית בעולם, ואני סומכת עלייך, ואני כבר מחכה שתתקשרי אליי ותעדכני אותי חיה, ונכון שאני לא אהיה איתך, אבל אני כל הזמן איתך פה בלב, ויהיה לך מושלם, קחי את זה בטוב, קחי את זה בקלילות, תמיד תזכרי מי את שאת בן אדם הכי מדהים בעולם, ותביאי את עצמך, ויתאהבו בך, אני בטוחה בזה, ואני אוהבת אותך. אלה, אהובתי, בהצלחה בגיוס, יהיה לך ממש כיף, מאמינה בך, גאה בך, תאכלי שם את כולם, אוהבת מלא, תהנית. מתגייסת, זה סופר מרגש. אני מאחלת לך המון בהצלחה. אני יודעת שאת תהיי ממש טובה, את מתגייסת לתפקיד מעולה, ואת תעשי המון כיף, ואת תתפתחי, ואני כבר לשמוע איך לך, וזהו, שיהיה לך המון בהצלחה. אוהבת אותך. אלה מלא בהצלחה בגיוס, אני בטוחה שלך כיף רצח, ואת תהני ברמות, את באמת הכי טובה שיש, וכולם יראו איזה חברה מדהימה את, וכמה טובת לב. ואני בטוחה שכל דבר שתעשי את תהיה הכי טובה בו, ואני מאחלת לך מלא בהצלחה. חיים שלי, אימא'לה, את מתגייסת, אני בשוק שהראיה הזה סוף סוף הגיע. וואי, אימא'לה, איזה מרגש. אני מאחלת לך מלא בהצלחה. שתבואי ממוקדת ושתשמעי
תישארי נאמנה לעקרונות שלך ולדברים שחשובים לך. אני יודעת שפשוט כולם יעופו עלייך, ואת תהיי כאילו הכי שווה ומושלמת בעולם. אני יודעת שתעשי את התפקיד הזה הכי טוב בעולם. נכון, הבנת כאילו שמועות וזה אחר התפקיד, כאילו לא אחר התפקיד, תפקיד קשה, הכשרה קשה וזה, הכל מקינה, כולנו רוצים לתפקיד הזה. אז שימי בצד מה שאומרים. וזהו, אני מאחלת לך שתבואי ליום הגיוס עצמו רגועה, מוכנה. קחי בחשבון שזה יום מלחיץ ואינטנסיבי, ואת סביר להניח תהיי לחוצה, אני מחליטי את חיי, אבל זה יום שאת לא תשכחי בחיים. אני יודעת שזה יעשה לך רק טוב, ואני יודעת שזה יעשה לך בלעוז רק טוב. המרחק הזה והגעגוע, ואימא'לה, אני הכי מתרגשת בשבילך בעולם, ואני חושבת לך מלא. אלא מלא בהצלחה בגיוס. אני נראה לי יותר מתרגשת ממך שכל החברות שהיא סוף סוף מתגייסות והן לא קרובות בלעדיי יותר, ואני יודעת שיהיה לך מטורף, למרות שיכול להיות שבהתחלה קשה, לכולם היה קשה בהתחלה, כולם חווים את זה וכולם גם עוברים את זה. יהיה לך נדיר, אני מתרגשת ואני בטוחה שאת תתני שם בראש, כולם יאהבו אותך, יהיה לך כיף בטירוף, ואני מתרגשת שתהיי חיילת ולהחליף חוויות ותספרי לך על היום, ומאחלת לך המון בהצלחה, אוהבת לך מלא, נתראה בסופה שלי. אלא מלא בהצלחה בגיוס, את מושלמת ואני מתה עלייך, ואני בטוחה ברמות שלך טוב ושתצליחי ושאת תהני ושאת כאילו ממש כזה תוכיחי את עצמך ותהיי טובה וזה, ואין לי ספק שכולם יעופו עליך ויאהבו אותך, ותבואי בגישות חיוביות וטובות ויהיה לך כיף ונדיר ואני בטוחה, וזהו, מלא בהצלחה ואוהבת אותך. לאללה מלא בהצלחה בגיוס, הדרך לשיזפון ארוכה, אבל אני יודעת שתעברי אותה בקלות, כי אין עלייך וכי את הכי טובה. גם הכי אוהבו אותך בגמד, זה לא בכלל שאלה, כל הבנות הכי אוהבו אותך, המפקדות ידעו כמה את טובה. בקיצור, בהצלחה, אוהבת אותך מלא.